יכול להיות שאמא בינה לבין עצמה, כמו כל אמא, רצתה שהבת שלה תתחתן ושלא יהיה לה בת בבית, כאילו לא נשואה. כי אז היא לא נשואה, בכפר אמרו, מי שהיא לא נשואה זה לא, למה לא? כאילו הרבה שאלות מסביב לזה. כי החברה שלנו היא חברה שמעודדת כאילו לא נשואה, יכול להיות שיש משהו, כן. יש משהו לא בסדר, זה כן. היא תתחתן, בנות נשואות זה בסדר גמור, לא נשואות לא. לא, אני למשל לא רציתי להתחתן, ואמרתי שאני לא רוצה להתחתן, ועמדתי על זה. אמנם אמא לחצה, אבא היה לקראתי כל הזמן, שאמר לי, אמא, תתני לפרידה להחליט ותעשה מה שהיא רוצה. יכול להיות כי הוא למד מהטעויות של אז, אני לא יודעת אם היה משהו שאני לא ידעתי עליו, כי הייתי מאוד קטנה אז שהם התחתנו ושהיו כל כאילו אז ניסו לשדך לך מישהו שאת לא רצית? כן, ניסו, כן, היו באים אנשים שרצו, ואני לא רציתי. ואמרתי לאבא שאני לא רוצה, אבא הבין אותי מאוד טוב, אמא כמו כל אמא, רצה שאני אתחתן. כי כל אמא רוצה שהבת שלה תתחתן. אני אמרתי, אני לא רוצה. כשאבא בא ושאל אותי, עניתי לו, אבא, אני לא רוצה להתחתן. עכשיו אני לא רוצה. ואני לא ראיתי, לא חיפשתי את זה בכלל. טוב לי לחיות את החיים שלי איך שאני רוצה. הכפר שלי דאלית אל כרמל מוקף בהרים, והם ירוקים כל השנה. במרכז הכפר יש שוק גדול, והוא מלא באנשים. כשאני מסתובבת שם אני מרגישה בטוחה, כי כולם מכירים את כולם. שם לכל בית יש גינה, ובכל גינה חייב להיות עץ זית, עץ שסק אחד וגפן אחת. מהכפר שלי אפשר לראות את הים, מרחוק. הוא נראה יפה, אבל מרחוק אני לא יכולה להריח את הים, או לגעת בו, או להיכנס אליו. בכפר שלי יש עוד דברים שהם לא רחוקים. הם יותר קרובים מהים. הם קיימים בי, ואסור לעשות אותם. כי אני נמצאת באמצע, בין משפחה שאני מאוד קשורה אליה, לבין כללים חברתיים שלא מסתדרים לי.